אם היא רוצה לקחת על עצמה כיסוי ראש ובעלה לא מסכים, אז מה עושים? עושים. נגד רצונו? מה זה רצונו? למה הראש שלה זה שלו? הוא מתנגד ממש. מה זה הוא מתנגד ממש? הראש שלה ויש לה חובה על פי התורה ללכת עם כיסוי ראש. מה פירוש? אם אחד רוצה ללכת עם כיפה ואשתו לא מרשה לו, אז הוא יכול לעבור על דברי השם? גם אם זה הורס את השלום בית? מה זה הורס? זה שלום בית הרוס כבר. זה מריבות יום יום, כל פעם הנושא הזה. לריב על דברים חשובים זה כדאי? נגיד אבא לא רוצה שהבן ילמד, האמא רוצה שהבן ילמד, זה הורס את השלום בית. נו, אז מה עכשיו, לריב על זה או שלוותר, שילך לים? לריב או לא לריב? על דברים עקרוניים צריך לריב. אנשים רבים על כסף, על שטויות, על וילון, על דברים עקרוניים של חיי העולם הבא. אם צריך לריב על זה, רבים על זה. מה פירוש? זו האמת. בואי נגיד שהבעל אומר לאשתו, אני לא רוצה שתשימי כיסוי ראש, אני רוצה שתעשי קרחת. מה עכשיו היא תגיד? שלום בית גם? מה? כן, היא תעשה קרחת. כן, אישה טובה עושה רצון בעלה כשבעלה יש לו רצון אמיתי, אבל אם זה רצון מזויף, הוא מחפש לעשות דברים שהם לא כהוגן, זה אסור. אישה כשרה עושה רצון בעלה כשהוא עושה רצון אביו שבשמיים, אבל אם הוא לא עושה רצון אביו שבשמיים, אסור לה לעשות רצון בעלה. מה פירוש? הוא יגיד לה, תחללי שבת, אני בעלך. אם את כשרה, תחללי שבת. אם לא, את לא כשרה. איזה מין דבר זה? אין דבר כזה. אולי לא מתאים לו מטפחת, אז שהיא תשים כובע יפה, או שתשים שניים, גם מטפחת וגם כובע. אפשר ברכה? ואם היא תגיד לו, אני רוצה שאתה תעשה קרחת, אז בשביל שלום בית הוא עשה קרחת? ואם היא תגיד לו תגדל זקן, הוא יגדל זקן בשביל שלום בית? הוא לא יעשה. למה היא שלום בית והוא לא שלום בית? כן, שאלה נוספת. מה? לא מתגרשים על כיסוי ראש, לא מתגרשים. אז מה אם הוא לא רוצה? זה לא בדווקא, היא עושה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מה זה בדווקא? לא הבנתי. כשאת עושה תספורת או תסרוקת, את עושה רק מה שהוא אומר. אם הוא יגיד לך שביל באמצע, תעשי שביל באמצע? כי הוא רוצה שביל באמצע. אם לא, לא הולכת לך ברחוב. מחר הוא יגיד לך שביל מהצד, ככה אני רוצה. תלכי לצד שמאל. מה, תלכי ככה? מה שלא מתאים לך, את לא תלכי, נכון? את לא אוהבת בגד אדום. והוא אומר לך, תלכי, שושנה אני רוצה לראות. מה, את עציץ? מה שהוא אומר, את צריכה לעשות? אם זה דברים שהם בטעם, בסדר, אבל אם זה דברים נגד הטעם, נגד ההלכה, נגד ההיגיון, מה פתאום נשמוע? בורא עולם אמר בפירוש, תמחקו את שמי בשביל שלום בית. נכון. אז איך אמרת לה עכשיו לריב עם בעלה? זה כשאישה נחשדה על דבר שקר. הבעל חשד באשתו על דבר שקר. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה לגרש את אשתך בגלל חשד של שקר? אני מוכן שימחק שמי על האמת, שיתברר שהיא צודקת וצדיקה, וגם אני אתן לה שכר. אם הייתה יולדת כעורים, תלד יפים. יולדת כאלה, תלד כאלה. זה על דבר אמת מוכן השם למחוק את שמו, אבל לא על דבר שקר. תהיה בריא.